היי, שלום לכולם, השתלמות מרקידים, פסטיבל אשדודנס 2019. אנחנו עם ריקוד זוגות, זו אודליה ברזילאי. שני בני הזוג מתחילים ברגל ימין, פנים לכיוון ההתקדמות. אחת נקודה, אחת נקודה, מסובבים את הבת, מתיחה. שלושה צעדים, חוזרים אחד אל השני, מסיימים כשאנחנו פנים אל מרכז מעגל. אנחנו נעים הצידה, הצידה 2-3 וצ'ה צ'ה צ'ה. הצידה 2-3, צ'ה צ'ה צ'ה, בנות פונות, מתיחה לאחור, כפיפה אחד אל השני, מתיחה, מחליפים גם ידיים ומחזירים את הבת להתחלת הריקוד. פעמיים ברצף, 1, 2, 3, 4, סובב את הבת מתיחה. שלושה צעדים פונים, חוזרים פנים למרכז. הצידה לאחור וצ'ה צ'ה צ'ה, צידה לאחור וצ'ה צ'ה צ'ה, מתיחה להחליף ידיים. עכשיו יותר מהר, ואחת ושתיים, סובב מתיחה, אחת ושתיים ושלוש, חוזרים פנים למרכז, הצידה וצ'ה צ'ה צ'ה, הצידה וצ'ה צ'ה, את הפעם השנייה יש לנו מתיחה ומחליפים מקום, 3-4. הבן מעכשיו עד לסוף הריקוד הוא כתף ימין אל מרכז מעגל, הבנות כתף ימין החוצה. אנחנו עוברים לחלק השני, בנים הולכים נגד כיוון התנועה, בנות עם כיוון התנועה. שלושה צעדים ופונים, חוזרים אחד אל השני. יש לנו משקל, בנים החוצה, בנות פנימה וצ'ה צ'ה צ'ה. ומפה יש לנו מתיחה וצ'ה צ'ה צ'ה, חוזרים לאותו מקום כדי לרקוד את המשפט הזה בפעם השנייה. שלושה, שתיים, שלוש, חוזרים שתיים, שלוש, משקל וצ'ה צ'ה צ'ה, מתיחה להחליף. צ'ה צ'ה צ'ה. אנחנו עוברים אל הפזמון, בנים פנימה, בנות יוצאות החוצה. צ'ה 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 כפוף לאחור, צ'ה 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 כפוף לאחור, יד ימין אל יד ימין, כפיפה, מחבקים את הבת, מסובבים את הבת החוצה, מתיחה לאחור, בנים מתחת לידיים, מסובבים את הבנות, מתיחה לאחור, נעלה, בנים פנימה, בנות החוצה, חוזרים אחד אל השני, 7-8 כפה, כדי לרקוד את הפזמון שוב. צ'ה צ'ה לאחור, צ'ה צ'ה אל הבנות. כפוף אל הבת לחבק, חבק לסובב את הבת. מתיחה בנים מתחת ליד, 1 ו-2 מתיחה, 3, 2, 3, 1 חלק אחרון. יד שמאל ביד שמאל, החלק האחרון של הריקוד, אנחנו מניעים מותניים, פתח וסגור, בנים פנימה ובנות החוצה, 1 ו-2, סובב את הבת אל הבן, פנים החוצה, שלושה צעדים, פונים, בנות נכנסות פנימה. כל המשפט הזה יחזור, שהבנים עכשיו ייצאו החוצה והבנות פנימה, 1 ו-2, סובב את הבת ופנימה, 3, 2, 3, חוזרים לתחילת הריקוד, הריקוד נרקד פעמיים, בפעם השנייה בסוף אנחנו מתחילים את הריקוד מההתחלה, 1 נקודה, 1 נקודה, מסובבים את הבת מתיחה, עלייה אחד אל השני מחייכים, ותודה רבה. מחשבות בליבי. לחיים המשוגעים שהרגו לי את החלומות, את היית בכל הימים, בכל הלילות, בתהומות, אהבות ושקרים קטנים, מול תקוות שגרמו לראות, מחשבות שלא עוזבות לי את הראש, הריצות אל המרחקים, מנגינות, מנגינות בלי מילים, לכל אלה שירקו לי בפנים. איך את מצילה אותי, איך את מצליחה לחיות עם הראש הזה שלי. כמו ילדים שרבים מכות,
כמו מילים שרוצות לצעוק, כמו בשיר על המחשבות של אלוויס. לחיים המטורפים שקברו לי את הרגשות, את היית לי לפעמים כמו האלוהים שבאהבות. הריצות אל המרחקים, השיחות הארוכות עם אחי, וכל מי שלא יחזור לעולמי. הריצות אל המרחקים, מנגינות מנגינות בלי מילים, וכל אלה שירקו לי בפנים. לחיות עם הראש הזה שלי, והחצי השני שלי, אחת שמשלימה אותי, את חלק מגופי. כמו בסרט המפחיד ההוא, כמו העולם הזה הלא ברור, כמו ביום ההזוי